שוב. שלמעשה, כל הבריאה הקיימת היא אנרגיה. והאנרגיה הזאת מורכבת משני סוגי אנרגיה, מחשמל ומגנטיות. לכן קוראים לשדה האנרגטי, גם לשדה שלנו, אלקטרומגנטי. שמעתם פעם על השדה אלקטרומגנטי? שמעתם על המושג הזה פעם? כן? יופי. השדה אלקטרומגנטי זה אומר שהוא מורכב משני סוגים של אנרגיה, אנרגיה מגנטית ואנרגיה חשמלית. כל דבר בבריאה עשוי מהשילוב של האנרגיות האלו. כשאנחנו למשל בתוך הגוף שלנו, המיינד שלנו הוא חשמלי, אלקטרו. הרגש, הלב שלנו הוא מגנטי. כשאנחנו משתמשים במיינד ובלב, אנחנו מרחיבים את השדה האלקטרומגנטי שלנו, שהוא קיים כל הזמן. כשהביטו בתוך אטום, אז פעם חשבו שאטום זה הכי הכי קטן שאפשר. ואז ב-1925 גילו שבתוך האטום יש משהו הרבה הרבה יותר קטן, חוץ מניוטרונים ופרוטונים ואלקטרונים, גילו משהו שנקרא פוטון, שזה חלקיק אור הכי הכי קטן. אבל מה שהכי הרבה גילו, ולזה בעצם קראו פיזיקה קוונטית, מה שהם בעצם גילו זה שהכל זה אנרגיה, הכל זה שדות אנרגיה. אז אם אנחנו מסתכלים לתוך הפוטון והוא אנרגיה, מסתכלים לתוך האטום והוא אנרגיה, והאטום יוצר מולקולות, זאת אומרת, שיעור קצר, ביולוגיה, יוצר מולקולות, אנחנו צריכים לדעת מי אנחנו, נכון? והמולקולות הן אנרגיה, כי האטום אנרגיה, נכון? עד כאן, בסדר? אם האטומים הם אנרגיה, והאטומים יוצרים מולקולות, אז גם מולקולות הם אנרגיה, כן? ואם המולקולות יוצרים תאים, אז גם התאים הם אנרגיה? ואם התאים יוצרים איברים, גם האיברים הם אנרגיה? ואלה הוא יוצרים אותנו. אז מה אנחנו? אנרגיה. אם אתה רוצה לדבר עם אנרגיה, באיזה שפה אתה צריך לדבר איתה? עם אנרגיה. כמה אנרגיה. לאט לאט אנחנו נעלה פה את האנרגיה. כשאנחנו עסוקים ביום יום, אנחנו פחות אנרגיה. אנחנו יותר מה? חומר. אנחנו יותר דחוסים. מהתדר שלנו יותר דחוס, יותר נמוך. וכשאנחנו מתחברים לרוח, אנחנו יותר... ואם אנחנו יותר פתוחים לאנרגיה, זה אומר שמה? אנחנו מתחילים לתקשר עם השדה שיוצר את כל הבריאה, שזאת השפה שלו. אז אתם, היום אנחנו יוצאים למסע שאנחנו נהפוך מחומר לרוח. פה אנחנו הולכים להעלות את רמת האנרגיה שלנו. אנחנו נשתמש גם במדיטציות, בעיקר בצלילים. אמרנו, ידע יש אינסוף, והוא נשאר כאן. לאן הצלילים הולכים? למגנטיות. ללב שלנו מיד.